אז מה קורה חברים? ברוכים הבאים לפולאוט שלטר. אז יש לי כבר קרוב ל-13,000 קאפס, ואני אומר לכם את זה למה כי... אוקיי, יש לי כבר כמעט 13,000, כן. אבל מה שאני אומר זה ששתי קבוצות של אנשים חזרו לי עם יחסית הרבה מאוד כסף, במיוחד הקבוצה הזאת, ו... בגלל שיש לי כבר יחסית אחר של כסף, מה שאני רוצה לעשות זה סוף סוף באמת לשדרג את החדר הרדיו לרמה המקסימלית. אני כבר רוצה לעשות את זה כבר איזה שתי פרקים ואני לא מצליח. ואני חושב שישאר לי עוד כסף לעוד כל מיני דברים, נראה בדיוק מה קורה עם זה. אבל כן, בואו נתחיל קודם כל עם הדבר הזה. אנחנו ניקח את הקבוצה הזאת ונכניס אותם לוולט. אומייגאד, פייר היידרנט בט. אומי גודנס, אתם זוכרים שבפרק שעבר אמרתי שאני מת להשיג בלופרינט של הנשק החזק הזה, והנה חברים, אנחנו השגנו בלופרינט לנשק הזה, ותראו כמה דמג' הוא עושה. 19 עד 31. אמנם 19 זה לא הרבה, כי יש לי נשקים שהם עושים דמג' טיפה יותר, אבל עדיין, זה יכול להגיע עד ל-31, וזה עושה את זה, זה עושה את הנשק הזה מאוד מאוד חזק. ומה שאני אנסה לעשות, אני אנסה לבנות אותו כבר בפרק של היום. אני לא יודע אם אני אצליח, אני לא יודע אם יהיה לי מספיק חומרים בשביל זה, אבל אנחנו נבדוק את זה עוד מעט. קודם כל בוא נעשה קולקט. יש לנו דופליקייט לחדר הזה, זה לא מעניין אותי כל כך. אני כבר אכנס לבדוק אם אני יכול לבנות. אגב, יש לי 35 ניוקה קולה. שלושה ניוקה קולה השגתי מחוץ למצלמה, בוטל וקאפי ביקרו אותי ולחצתי פעם אחת על בוטל והוא נתן לי ישר שלושה ניוקה קולה, שזה מטורף. מקווה שאלה יהרגו אותם מהר, כי יש להם נשקים טובים. אני נתתי לאנשים פה בחדר הזה נשקים יחסית חזקים. יופי, מעולה. כאן אנחנו נעשה גם קולקט לדבר הזה. לא יודע למה אני ממשיך לקבל בלופרינט של נשקים כחולים, אני מה זה לא צריך את זה. וקיבלנו סקין לחדר אוכל פיוטריסטיק, כאילו בעתיד כזה. וקיבלנו אותו בלופרינט רק לחדר שהוא נראה חדר שבור. לצערי הרב אני לא משתמש בחדרים האלה, אז אין לי מה לעשות עם זה. מה שכן, בואו נעשה דבר כזה. נלחץ פה על החדר הזה ונעשה אפגרייד. ואם אני לא טועה, אני יכול לעשות אפילו עוד פעם אפגרייד לחדר הזה, לא? מה, אז מה, החדר הזה ממש זול. הייתי בטוח שאני יכול לעשות עוד פעם אפגרייד, כי כל חדר נורמלי, למשל, אם אני אראה לכם... לא, זה חדר, אני לא יכול להראות לכם את החדר הזה. למשל את החדר הזה, בשביל לשדרג אותו אני צריך 18,000 קאפס. אז אמרתי שגם זה אולי צריך 18,000 קאפס. מסתבר שלא. אבל אוקיי, מגניב, מגניב. אז יש לי עוד בדיוק 18,000 קאפס בשביל לשדרג עוד איזשהו חדר שאנחנו נתעסק עם זה עוד מעט. אבל לפני זה, יש לנו כאן וולטק, יש לנו לנג' בוקס לפתוח, אז אני רוצה לראות מה קיבלנו. רדאווי, לא מעניין. נשק 2 עד 4, מי צריך נשק כזה כבר? אני לא יודע. וגולד וואץ', אוקיי, 100 קאפס, 500 קאפס. אוקיי, לא משהו. ה-500 קאפס האלה היה דווקא נחמד, אבל מעבר לזה לוט יחסית גול נפש. טוב, אז בואו נראה רגע את האזור של המשימות. יש לנו משימה דיילי קווסט. משימה יחסית, היא רוצה רמה 35, שזה מטורף. זאת אומרת, משימה יחסית קשה. ובואו נראה מה אנחנו צריכים לעשות כאן. Eliminate the two mall rat. מה זה עושה? The old dog food factory. אוקיי, סוג של מפעל לייצור אוכל של כלבים. ואנחנו צריכים להרוג שם כנראה שתי מפלצות. למה אני בכלל שוקל לעשות את המשימה הזאת? בגלל שזה ייתן לי בלופרינט
שתי, יותר נכון שתי בלופרינטס של נשקים צהובים, שזה הלג'נדרי, ואני ממש רוצה לעשות את זה. אבל דבר ראשון, אני מסוקרן טילים לראות... הוא מרגל, ואני שומע אותו איפשהו קרוב. האם אני אצליח לתפוס את המרגל הזה? אומייגאד, 4,870 קאפס? וואו! אני חושב שזה המרגל הכי עשיר שתפסתי עד עכשיו, כי עד אז היה לי נראה לי 3,800, אם אני זוכר נכון. וזה כבר כמעט 5,000, אומיי גודנס, תראו כמה כסף. וואו, אוקיי, זה טוב, זה טוב, זה התחלה ממש טובה של הפרק. ככה זה אומר שאני יכול לעשות פה הרבה דברים שאני רוצה לעשות. אבל כן, בינתיים בואו נבוא לכאן. בואו נפתח את כל הנשקים האלה. ואני יכול להכין. אני אשכרה יכול להכין את זה. בוא נראה את הנשק הזה, 18 עד 24. כן, אבל זה עד 31, אתם מבינים ש... לא, בעצם זה נשק לא שווה, אם כבר זה את הנשק הזה. אבל אני רוצה לשוות אותו לנשקים אחרים שלי. 19 עד 23, אתם רואים זה גם, זה לא... אוקיי, אוקיי. הנשק שאני בניתי זה 22 עד 24. זה 20 עד 24. כל הנשקים הכחולים זה לא מעניין. זה 20. זה תאמת לא רע. זה 19 עד 26. לא, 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 נראה לי חברים שזה באמת כרגע הדבר הכי טוב לבנות אותו. גם בלי קשר, הרי אני שולח כל פעם שלושה אנשים לכל קווסט. אז אני יכול לתת לבן אדם אחד נשק כזה, ולאחרים זה משהו אחר. הקטע שבשביל להכין אותו, תראו מה אני צריך. אני צריך לבזבז 22,000 קאפס, ויקח לי 13 ימים. להכין את זה. אני יכול להחליף פה את האנשים אולי, אבל אני לא יודע אם זה יעזור לי כל כך. אבל כן, בואו נעשה את זה, בואו נעשה קראפט לנשק הזה. אני מקווה שאני אצליח איכשהו לקצר את הזמן של הייצור. אני לא אחכה 13 ימים, אבל נראה. בואו נעשה קודם כל קראפט. נעשה אוקיי, ובגלל שאני עושה עכשיו קראפט לנשק הזה, אז לצערי הרב, כפי שאתם רואים, כל הכסף שהיה לי נעלם, אז אני כבר לא אוכל לשדרג עוד חדרים, אבל זה לא נורא חברים, כי אני גם ככה תכננתי לצאת עכשיו למשימה, אז זה פחות חשוב לי. אז בואו נבחר את המשימה הזאתי, ואני אשלח... כן, חברים. אני בדיוק ראיתי ככה בזווית העין את המרגל הזה, הייתי חייב ללחוץ עליו, אמרתי אולי ייתן לי גם איזה הרבה כסף, אבל הפעם הוא לא נתן לי הרבה כסף. טוב, אנחנו חוזרים לכאן, ואני חייב לשלוח אנשים חזקים. אנחנו נשלח את רוברט דווינסון, כי מן הסתם יש לו כרגע את הנשק הכי חזק במשחק. נשלח את ג'רמי פאוול, כי יש לו גם את המיס לנצ'ר. אבל אני רוצה לשלוח איתם את הטר ווילסון, כי יש לה נשק שהוא יורה טיפה יותר מהר מהנשקים האלה, אז אני אהיה חייב את זה. אנחנו נשלח אותם כמובן עם מקסימום חיים ומקסימום נגד קרינה, ואנחנו נבזבז ניוקה קולה בשביל להתחיל את המשימה הזאת כבר עכשיו. אז בואו נעשה סטארט נאו ונקווה לטוב. בואו נעשה קונפירם. אז יש לנו וולט שהוא... הוא יחסית קטן, כן? הוא פשוט...
יותר לגובה מאשר ל... לרוחב, אבל סבבה, אנחנו אמורים לסיים את זה יחסית מהר. בוא נראה מה היא רוצה. If you came for the dog, לא הספקתי לקרוא מה היא רוצה, מה היא אומרת כאילו. זהו, הייתי בטוח שהם ידברו, אבל היא אמרה משהו וחיכיתי שהיא תגיד אותה משהו ולא, היא לא אמרה כלום, אז בגלל זה פשוט נעצרתי. אבל אוקיי, קומה הראשונה לא קיבלנו כלום, אנחנו נעבור לקומה השנייה. פה, סוף סוף מפלצות, תודה לאל. חבל שאני לא יכול לקרוא להם לוולט. חבל שאין לי אופציה כאילו לבקש ממנה לבוא לוולט. חבל, כי הם סתם האנשים האלה סתם עומדים פה. היותר מועילים הם היו באים איתי חזרה לוולט שלי כאילו. חבל שאין את האופציה הזאת לשאול אותם את זה, כאילו הם לא חייבים להסכים, אבל אם היה לי את האופציה נגיד לשאול רוצה לבוא איתנו לוולט, יהיה לך שם יותר... לא יהיה לך שם סכנה כאילו, יהיה לך יותר בטוח שם. ואז למשל חלק מהם היו אומרים למשל כן למה לא, אני אבוא, והיו ונגיד יהיו כאלה שיגידו לי לא, טוב לי כאן. אם זה היה דווקא היה מגניב, לא יודע, סתם עכשיו חשבתי ככה עם עצמי על הדבר הזה, אז אמרתי אני אשתף איתכם ברעיון הזה כאילו. נשק נראה לי ביבי גן אם אני לא טועה, זה ילך ישר לפח הזבל. בינתיים יחסית משעמם כזה. אני יודע שיש פה עוד, עוד קומות, אבל בינתיים לא היה לי כזה הרבה אינטראקציה פה. עדיין לא מת. הם הספיקו, תראו כמה לחסל, ורק עכשיו זה מת. טוב, הוא היה גם קצת יותר חזק אבל. זה המשימה שלי הייתה? להרוג את כל אלה? כן, לפחות עכשיו אני מתחיל טיפה לקבל קאפס מזה. כבר פחדתי שהמשימה הזאת בכלל לא תביא לי קאפס. אני אתן לו רגע נגד קרינה וחיים, אני אביא לה גם חיים ואני אביא לו גם חיים שיהיה. יש לי הרבה חיים לבזבז אז אין לי מה לדאוג בקשר לדבר הזה. במיוחד גם המפלצות האלה נותנות לי מדי פעם חיים, אז אנחנו סבבה. הנה סוף סוף עכשיו יש לנו קצת יותר פעילות של מפלצות, אני שמח. קיבלנו שק שינה. זה חדר גדול. זה בדיוק העתק של החדר הזה למטה. גם פה יש הרבה מפלצות. זה אשכרה? הבנתי את הדבר הזה. אמרתי, זה בדיוק העתק של אותו חדר. גם עם מפלצת חזקה והכל, כי מסתבר שיש לי שתי משימות של להרוג את אותם קבוצות של החולדות האלה. נתן לי שעון זהב נגד קרינה, הרבה כסף, וואו, 5,700 קאפס. עכשיו אני מבסוט, עכשיו זה כבר המשימה הזאת היא לטעמי כמו שאומרים. אוקיי, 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 עוד מפלצות קדימה, תתקפו אותי, העיקר שתביאו לי בסוף כסף. אקסטרה דמג', הל יס. אני
זרקנו מלא פצצות אטום. 6500 קאפס. בלופרינט כחול, בגד ג'אמפסיוט כחול. גם כאן מבחינת זה אנחנו סיימנו, כן, עכשיו אנחנו פשוט סתם צריכים לנקות את החדרים האלה. עם המפלצות יש לנו שתי חדרים. וסיימנו. יש פה יחסית משימות לא רעות בכלל. זאת אומרת, אני לא מדבר על המשימות הרגילות, הקטגוריות, המשימות של הצבע הירוק הזה, כאילו. אני מדבר גם על המשימות שאנחנו מקבלים כל יום, ה-Daily Quest, וגם משימות שאנחנו מקבלים Weekly Quest, פעם בשבוע, ויש לנו גם את המשימות האלה שאנחנו מקבלים של ה-Limited Time שיש לי עכשיו, שאני התחלתי לעשות. ממש... אני אומר שזה ממש משתלם להיכנס למשחק הזה כל יום. במיוחד אם אתם משחקים במשחק הזה יחסית הרבה. אני למשל משחק במשחק הזה כל יום. גם אם אני לא מצלם, מדי פעם אני משחק מחוץ למצלמה רק בשביל טיפה לאסוף קאפס ולאסוף ניוקה קולה, כי בעצם כל כמה זמן בוטל וקאפים מבקרים אותנו והכל. אז זה ממש משתלם. טוב, אז אנחנו סיימנו את הוולט הזה. היה וולט, תאמת, מטורף. זה התחיל לא משהו. שתיים וחצי אפילו, בוא נגיד ככה, הקומות הראשונות היו כזה לא משהו. אחר כך זה התחיל להשתפר. בוא נעשה ריטון טו וולט, נעשה אוקיי. אתם רואים, בסוף קיבלנו הרבה כסף. ריטון טו וולט. יפה, אז הם יחזרו עוד שעה וחצי. אני חושב לצאת לעוד משימה. יש לי פה עוד כמה אנשים שאני יכול לשלוח אותם למשימות, יש לי למשל את ג'ון דיי וזה. ובואו אז נקפוץ לעוד כאן ונראה מה יש לנו. יש לנו אז את המשימה של ה-Limited Time. יש לנו את המשימה של Play to Win, שזה ייתן לי 4 ניוקה קולה. אני לא יודע אם אני כל כך רוצה לעשות את זה. כל המשימות הירוקות אנחנו סוג של בהתחלה שלהם, חוץ מהמשימה הזאתי למשל. ויש לנו את המשימה הזאתי. הקטע אבל זה ייקח לי כמעט 20 שעות להגיע לשם. כלומר, זה, אם אני אעשה את המשימה הזאתי, אם אני אנסה לעשות את המשימה הזאת עכשיו, אז ירצה ממני לפחות, נראה לי, 10 ניוקה קולה בשביל לעשות את זה, אז אני מעדיף לשלוח אותם כבר מתישהו בפעם אחרת. אז בואו נעשה את המשימה הזאת של ה-9 שעות. אני רוצה לסיים את זה. לסיים כאילו את הקטגוריה הזאת, בגלל שזה כבר בסך הכל כאילו 4 משימות. פה יש לנו 7, פה יש לנו 6, יש לנו 7, 6 ו-15. זאת המשימה האחרונה שאנחנו נעשה, אנחנו לא ניגע בזה בינתיים. קטע שזה 9 שעות, אני לא יודע כמה ניוקה קולה זה ירצה ממני. אבל בואו נבדוק את זה, בואו נבדוק. אנחנו נבדוק מי, את מי אני יכול לשלוח. יש לנו... את ג'ון דיי. כן, זה רוצה 5 ניוקה קולה. אנחנו שולחים את... אני מקווה שיש לי מספיק אנשים לשלוח. כן, יש לי מספיק. נשלח את ג'ודי דיי. ואנחנו נשלח את ג'ודי דרייק. נשלח אותם שוב עם מקסימום חיים. נשלח אותם עם מקסימום נגד קרינה. פשוט קצת חבל לי לבזבז 5 ניוקה קולה בשביל זה, אבל אמרתי ש... אם אני רוצה לעשות עוד משימה בפרק של היום, אז זאת תהיה הדרך הטובה יותר לעשות את זה. אז המשימה שלנו ככה: support the soldiers at the Roboco Corporate offices.
וכפי שאתם רואים זה אבולט שהוא יחסית קטן. אנחנו צריכים לעזור לכמה חבר'ה להרוג זומבים. אמור להיות יחסית איזי פיזי. אומייגאד, מה זה היה? אתם ראיתם את זה? הוא כאילו עשה משהו והוא פתאום נתן להם מלא מלא קרינה. מה זה? זה סוג של התקפה חדשה נראה לי. זה מוזר, זה נראה כאילו, אני לא יודע מה הוא עושה בדיוק. הרים כזה ידיים או משהו כזה ופתאום לכולם נהיה קרינה. הזוי. זה אפילו תפס אותי כזה לא מוכן, כי חשבתי שזה הולך להיות איזי פיזי. כאילו זה היה גם יחסית קל, כן? פשוט אם לא הייתי שם לב אז הוא היה יכול פשוט לתת להם כל כך הרבה קרינה שהם היו בסוף מתים מזה. זה זומבי שלא רוצה למות. עכשיו סוף סוף. זה בהתחלה היה מוזר כזה. קיבלנו בגד של וולט ארמור דור, משהו כזה. וולטק ארמור דור, אם אני לא טועה קוראים לזה. הקרבינו! מה קורה קרבינו? הם קצת יורדים לא חיים. כן, זה הקרב חזק, כי הוא מוריד הרבה מאוד חיים לבחוץ שכזה. אבל מה? הקרב חזק, אבל הקרב קמצן. נתן לי איזה ג'אנק שאני בכלל לא צריך אותו נראה לי. גלובוס, זכוכית מגדלת, וזהו. טוב, בואו נעלה לקומה השלישית. לפחות שיתנו לי קצת קאפס כאן. כאן אין לנו שום דבר. אומייגאד, כמה קרבים. זה מזכיר לי את הסרט מלך הקרבים. רגע, רגע, אקסטרה דמג' חבר'ה, אקסטרה דמג'. אני לא אגיד לא לאקסטרה דמג'. קדימה חבר'ה, יופי, הרגו את המלך הקרבים. הוא נתן לי הרבה נגד קרינה, זה טוב. זה טוב. יש לה קצת קרינה, אז נתתי לה. הוא ישר אקסטרה דמג' על ההתחלה? אז הוא ימות, אה, לא, אוקיי, הוא כמעט ימות. כן, נראה שאני צריך להביא להם חיים עכשיו. אני אביא גם לה חיים. וג'ון דיי בינתיים נראה לי שהוא מסתדר. מסתדר טוב, הוא לא צריך. עוד חיים. I appreciate the help, but you are too late. Some raiders kidnapped our squad leader and I am too wounded to continue. Rest yourself, I will save your squad leader. אז הוא אמר שכשבאנו לעזור אז כאילו איחרנו, והאויבים, אז הם בעצם תפסו את הבוס שלהם, את הסקוואד לידר. והוא אמר שהוא מאוד מאוד חלש, כאילו הוא פצוע וזה, אז הוא לא יכול לעשות שום דבר. אז אמרנו שאנחנו בעצם נחזיר את הסקוואד לידר שלו בחזרה לבית מהחוטפים, וזה בעצם הולכת להיות המשימה הרביעית מתוך כאילו 4 מתוך 4, המשימה האחרונה. אוקיי,
בוא נעשה return to world, כי סיימנו פה. אז אלה יחזרו עוד 4.5 שעות. מעולה, אז שוב, מה שאני אעשה בינתיים עד שהם יחזרו לי מהמשימות שלהם, אז אני מחוץ למצלמה, אני אאסוף קצת כסף. אני רוצה, אני אגיד לכם מה אני רוצה לעשות. אני רוצה מתישהו בהזדמנות ללכת פה לצד הימני של האזור, להרוס את כל האבנים ולבנות עוד קצת חדרים של מחסן. אני רוצה בעצם נראה לי לבנות 1, 2, 3 בערך משהו כמו כ-4 חדרים של מחסן ועוד איזה 2 או 3 תלוי כמה שייכנס לי כאן. אנחנו נעשה חדרי שינה. אני יודע שאני לא צריך את זה כל כך, אבל אני פשוט רוצה להתחיל לבנות את כל הוולט שלי. אני רוצה להגיע למצב שכל הוולט שלי יהיה בנוי לגמרי, שלא יהיה פה כל מיני חורים כאלה והכל. ובשביל זה כמובן אנחנו צריכים הרבה כסף, כי רק בשביל לשבור את האבנים אני צריך, אתם רואים, אני צריך הרבה, וככל שאני יורד למטה אז זה דורש ממני יותר ויותר קאפס בשביל לשבור את האבנים האלה. אז רק לשבור את האבנים האלה ייקח לי הרבה מאוד. אז כן, בכל מקרה חברים, אז אנחנו התקדמנו יחסית הרבה. אני מת לראות מה תהיה המשימה האחרונה מבחינת הלוט, מה זה יציע לי, אבל אנחנו נצטרך לגלות את זה כבר בפרק הבא חברים. אז זהו חברים, אנחנו סיימנו להום, תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.